כן, בעיר אני רוצה להיכנס לרבה, לרב, אני צריך לחכות ולחכות. פה אני יושב יום שלם ליד הרבה. אני פתאום הפך להיות גן עדן. אני חי בגן עדן. בן אדם לוקח ליקוטי מוהר"ן ביד, אז הוא נכנס לגן עדן. לא החום של טבריה, ולא הכפור של רוסיה, ולא גזרות מוות יכולים למנוע ממנו את הגן עדן. תאירה לקדישי בסני רואיס, ועל די כל זה, על די כל הלימודים, נוכל להגיע לזה שהאויר השם יאיר עלינו, אויר רבינו יאיר עלינו. ובזה שמסיימים את הספר ומתחילים מחדש, זה יזרוצן שכל אחד יכול להספלל ולבקש מהשם מסבורך בפרופיוס ובקלוריוס, עד שנזכה לגאולה בביאס המושיח. אנחנו גמרנו את עשרים גתמר לירדויף, ירדויף את היצרורי, ירדויף את הטייבס, ולירדויף בקדושה. רבנו אמר שצריכים הרבה, דב לחסך איל, מזל יפס כנד אחר, צריכים הרבה להזדרז. שאבא מנהל את העגלה, אז אף פעם לא מפחדים. בעיקר שלא ילפחת כלל. שמצווה גדולו, כך כתוב ללמוד ספרה ארבע, אמר שאפשר לצאת בעל מוח גדול מזה. בספרו הזה, שזכינו ביום הזה לגמור את זה, זה היום עושה השם נגילו ונסמך. זה התכלס, התכלס השחלת יהולה של הגאולס עצמוי.
רבנו, בגיל תלוכס, זה אויסר של העולם, זה הכניס אותנו חיים, זה שכל של אדם, שמגרש את החוישך, את העצבס, מגרש כל מה שעובר אליך, פתאום אתה נכנס לעניין אחר לגמרי, כפוי דליקי, לבוקי בשויף, אתה מבין איך להתחזק בבית, איך לעבוד את השם יסבור בבית. Vorhin in der Brief, was Rebbe Kemer Schechter schreibt, zu dem größten Kinnus. Be'ezras Hashem Yisborach Yoyim Eichov Dared Le'archet Lissoet Tov Shinayim Vov. Sisu v'simcho v'simcha satoire B'isa seif amoin rov kein irbu Shel anshe shloimenu sheich yu lach gur b'tzavse Es ha-simcho gdoi lo shel gmoro shel toiras rabbeinu ha-kodosh Anachal noivya mekori chochmo שיש פתרון, יש תשובה, יש מה לעשות, יש ליקוטי מוהר"ן בעולם, יש רבי בעולם שיכול להביא לנו את הגאולה כאן ועכשיו, ולזה באנו כאן הלילה הזה, לשמוע שהגאולה כאן.